אני הייתי חלק מקבוצה שתיעדה את בית הקברות בקודו אילוואי, שזאת עיירה קטנה שנמצאת ליד יאש. מה שעשינו, הגענו לבית קברות שחשבנו שהוא יחסית קטן, הוא התגלה קצת יותר גדול, הוא מכיל בערך 2,000 קברים. והשלב הראשוני שלנו זה שפשוט מיפינו את כל הקברים שיכולנו בעצם לזהות מה כתוב עליהם מבחינת תאריך ושם. המטרה שלנו הייתה, דרך המיפוי הראשוני הזה, לזהות תהליכים בקהילה היהודית שחיה בקודול. בהתחלה אתה לא קולט שיש פה קברים, כי אתה רואה פשוט מקום פסטורלי, עם אחו עד האופק, וכל היום מלווים אותנו פה כבשים וסוסים ואווזים ותרנגולות וכל חיות המשק האפשריות. ממש בנינו אילן יוחסין שלם מכל הצדדים, רק באמצעות אנשים שקבורים פה. בגלל זה כל כך מפתה אותי, ולדעתי את כולנו, לצאת לעיר וללכת לראות את הבתים עצמם. אין שם יהודים, אבל יש שם אנשים שאולי ידעו לספר לנו. החלום שלי זה למצוא בית שכבר 50 שנה גרים בו נוצרים, ולזהות שם שני חורים של מסמרים על המשקוף. זה מה שאני מחפש. אני זוכה לחוות בתוך המשלחת הזאת שני צדדים של הסיפור הזה, של זיכרון. כי בעצם באתי לפה עם סיפור מאוד אישי, מאוד מצומצם אפשר להגיד, של המשפחה. שמות שעד לאחרונה לא חשבתי בכלל להבין מה זה השמות האלה ומי הם היו. ויש את הגילוי האישי, ומצד שני אני מרגישה שאני חלק מקבוצה פה. אני חושבת שזה תודה גדולה שאני מרגישה לכל החוויה הזאת והמשלחת הזאת, שבאמת שעשתה הכנה נורא טובה והרבה שיחות והעבודה היא מאוד עצמאית, והגילוי הוא לגמרי שלנו. כשגיא צעק לי מהקצה השני של הבית קברות, מצאתי את זלמן שור, שסבתא שלי, זה היה הדבר. המטרה שלנו כשנחזור לארץ, להעלות את כל המיפוי וגם קטלוג שעשינו ל100 ומשהו מצבות, ממש קטלוג עם תמונה, להעלות את זה לאתר אינטרנט של מרכז שזר, שאנשים שמעוניינים, במקרה יש להם איזשהו קרוב שקבור שם, ומעוניינים למצוא את הקבר שלו, אז הם יגיעו לאתר ויוכלו ממש למצוא את החלקה שבו הוא קבור. אז זו בעצם הייתה העבודה. עבודה פיזית וכיפית וקשה. אז אנחנו בצוות המחקר האורבני. הרעיון התחיל מהמפה שראינו במוזיאון. פרופסור סני הכין, שהיא מפה שמתארת 111 נקודות של בתי כנסת ומוסדות ציבור יהודיים. והרעיון היה לקחת את המפה הזאת ולראות באמת מה מתוך המפה הזאת נשאר ומה מתוך המפה הזאת קיים היום בעיר. לבדוק באמת גם מה הזיכרון שקיים היום מבחינה עירונית של הקהילה הזאת, שהייתה פעם יותר מחצי מהתושבים בעיר ופשוט נעלמה. בעצם אין פה זיכרון בעיר הזאת, חוץ מאנדרטה פה, אנדרטה שם, אבל אין פה באמת זיכרון. תפס אותנו ברחוב פעם מדריך טיולים שנולד ביאסי, רומני, שהוא לא יודע את הסיפור של הפרוגרום. סטודנטים פה שלא מכירים את הסיפור הזה. אותי, ואני בטוח שגם את שאר המשלחת, זה פשוט מדהים שכאילו זאת עיר שבאמת לא זוכרת משהו כזה. מה שהיה במשך השבוע האחרון זה שבאמת לקחנו את המפה והתחלנו באיזושהי עבודה שהיא עבודה טכנית של לעבור נקודה-נקודה, לגשת אליה, לשטח, לראות מה קיים שם היום. רוב הפעמים כמובן שאתה מוצא שום דבר, מבנה חדש או משהו אחר, ואז מתחילים לשאול ולדבר ולברר, וזה היה האופי של העבודה. באים החבר'ה מהעיר, הנה, לשבת, הסופרים, העיתונאים. אפשר לדמיין איך זה היה. ברגע שאת שמה את המפות, וברגע שתמונות מתחברות לך בראש, וברגע שהכל מקבל גם תמונה של עבר והווה, ולאט לאט דברים, מה זה מתחילים להסתדר בראש? כשהצטרפתי לקבוצת הרעיונות, אותי עניין איזשהו מגע בלתי אמצעי עם האנשים, איזשהו, לא יודע, לשמוע סיפור שהוא ככה יותר אותנטי או מהלב. לגלות איזשהו משהו משמעותי על הקהילה כאן. מאוד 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 פחדתי, חששתי מהרעיון, כי בנינו המון, ואתה אף פעם לא יודע מה אתה הולך לפגוש, מי, איך הוא יגיב.
אז קודם כל האנשים היו מאוד נעימים. מאוד רוצים לספר את הסיפור שלהם, אבל עם התייחסות בכל זאת לדברים שחשובים לנו. היה פשוט מרגש, אני לא כל כך, לא רלוונטי כל כך אפילו האינפורמציה שקיבלנו כמו החוויה. הוא שמח נורא לעזור לנו, והזיכרונות שלהם עוברים מן העולם, והוא שמח, אמרתי לו שהזיכרונות שלהם עוברים איתנו, איתכם, וזה מה שמשמח אותי. תראה רני, הפעם תדע את המילים. מגע החורף שבא לי ובחלון שלי חלום חולף מולי או שאני חולף מולו כל שיר חושף איזה סוף פותח עוד גשר לחצות מכוון כליי אני דרוך אליי ללא ספק החלק המרגש ביותר זה אתמול בערב כי אחרי לראות תהליך מאוד ארוך ולא כל כך פשוט שכולכם עוברים ולראות שהכל נתפר לאיזו שלמות באמת מרגשת, אתם פתאום באמת קבוצה, יש לכם סיפור, אז באמת לראות את הכל בסוף נסגר ואת כולם מאוד נינוחים ומאוד נעימים ומאוד בטוחים במה שיש להם להגיד לקהל, זה בעיניי באמת חוויה מאוד מרגשת. עוברים משלב שלב